מאז שעות הבוקר, גם שם מחכים, מחכה התקשורת, מחכים כל הבכירים הלבנוני. בסופו של דבר הייתי אומר, דחייה בלוז החגיגות הלבנוני של חיזבאללה. הנה כאן אפשר לראות בחדר החמים של שדה התעופה של ביירות, כל החמים, אנחנו רואים גם אנשי דת שיעים, ובאמת זה לא הדרג הראשון, כי הנשיא וראש הממשלה הגיעו לאחר מכן. מכל מקום, בסופו של דבר דחייה בלוז של...